יום חמישי, היום ה-76 ללחימה, הנה מה שאתם צריכים לדעת כדי להתחבר בדקה. בדרום, כוחות צה"ל השלימו את ההשתלטות על רוב הבכירים של חמאס במרכז העיר עזה. במרחב זה פעלה והתנהלה ההנהגה השלטונית והצבאית של חמאס. המתחם כולל רשת מנהרות מסועפת המחברת בין דירות מסתור, לשכות, משרדים ודירות מחיה. הפיר הזה טופל מבצעית, אבל היה בו גם מדרגות וגם מעלית, והפיר הזה משמש יחד עם המנהרה רק את הצמרת הביטחונית של החמאס, רק את הטרוריסטים של החמאס, כשבזמן הזה התושבים של עזה מחפשים איפה להיות ומסתתרים. כי הם פחדנים ונמצאים למטה ושומרים על עצמם, על חשבון העם שלהם. במסגרת הפעילות הקרקעית של לוחמי המילואים מצוות הקרב החטיבתי 551 בג'באליה, פעלו הכוחות לפינוי מוסדר של אוכלוסייה דרומה משטחו של מתחם בתי הספר. הלוחמים ערכו סריקות בבית הספר ויתרו אמצעי לחימה רבים במרחב. בצפון, כלי טייס רבים של חיל האוויר תקפו אמש תשתיות טרור, מבנה צבאי, עמדות שיגור, מפקדה מבצעית ומחסן אמצעי לחימה של חיזבאללה בשטח לבנון. כוחות צה"ל זיהו מספר מחבלים שהתקרבו לגדר המערכת משטח לבנון לאורך הגבול במרחב מטולה. הכוח ירה לעברם, זוהו פגיעות. אמש קיים הרמטכ"ל הערכת מצב וסיור בגבול לבנון ושוחח עם כוחות המילואים. הנה קטע מדבריו. אנשים באים, אני יודע, קודם כל בשביל המשימה והשליחות, וזה מאוד מורגש וזה הכי חשוב, ואנחנו נדע גם שהמדינה מחזירה כמו שצריך, כי אנשים באמת עושים כאן הקרבה שהיא ראויה מאוד להערכה. בגזרת יהודה ושומרון, כוחות צה"ל, שב"כ ומג"ב עצרו במהלך הלילה 20 מבוקשים ברחבי יהודה ושומרון. 8 מהם משויכים לארגון הטרור חמאס. בנוסף, הלוחמים יתרו והחרימו אמצעי לחימה רבים. ולסיום, הזמר והיוצר אורי קולטוב, זמר הלהקות הצבאיות, שהה בביתו בשבעה באוקטובר, לקח דף ועיפרון, וכתב את המילים לשיר בבוקר אחד. הנה קטע מהשיר. ואת שידעת כבר אויב, שניצחת כל כאב, שנתת את הכל ונשבר החלב. וזהו לבינתיים, שיהיה לילה טוב לכולכם, בלחימה, במפקדות ובבית. נתראה כאן גם מחר.